חדק של פיל. כתבה ריקי זקן. שמעו סיפור לא רגיל על איש אחד שצמח לו חדק של פיל. חדק של פיל, חדק של פיל, צמח לאיש רגיל. וזה סיפור מצחיק, כי האיש ניסה בכל מאודו להתרגל לאף החדש שלו. הביט במראה כל יום, אמר לחדק שלום. בשעת לילה נכנסו הוא והחדק לישון. ובמיטה איש עם חדק, והחדק את האיש מחבק. ובבוקר קם האיש עם חותמו החדש אל החלון ניגש. ראה את השמש, ראה ילדים, אמר החדק, בוא יוצאים. איש רגיל, איש רגיל, יצא לטייל, ולא חדק של פיל. פתח את הדלת, ראשון יצא החדק, הציץ ורחרח, ומהפתח יצא האיש שמח. אמרו הילדים, תראו, חדק של פיל, חדק של פיל, צמח לאיש רגיל. כמה זמן החדק יישאר, האיש אינו יודע, ועל אף חותמו השונה, הוא אותו האיש הרגיל שהיה הוא לפני. זה היה סיפור לא רגיל על איש אחד שצמח לו חדק של פיל. חדק של פיל, חדק של פיל, צמח לאיש רגיל. יום של שיר, כתבה ריקי זקן. יום בהיר, יום של שיר, סמדר פתאום הגיע, בלי להזהיר. סמדר אוהבת לדבר על העולם, אני אוהב גם, אבל היום יום בהיר. והיום מתחשק לי רק לשיר. לא היום, אמרתי לסמדר, היום לא מדברים, היום אנחנו שרים. סמדר קצת נעלבה, נתתי לסמדר חיבוק של אהבה, גדול כלבבה. יום בהיר, יום של שיר, אני וסמדר פגשנו את כפיר. וכפיר אוהב כל דבר להסביר, אני אוהב גם, אבל היום יום בהיר, והיום התחשק לי רק לשיר. אמרתי לכפיר, היום לא מסבירים, היום אנחנו רק שרים. וכפיר קצת נעלב, הסמדר התקרבה ונתנה לשנינו חיבוק
של אהבה גדול כלבבה. יום בהיר, יום של שיר, אני וסמדר וכפיר, בשביל אהבה צועדים ושרים. שמוליק אוהב נרקיסים, כתבה ריקי זקן. זר פרחים לשמוליק נתתי, רציתי שישמח לכבוד החג. הגעתי לשמוליק, אך שמוליק ישן. קראתי לו שיתעורר, אמרתי, אני כאן חבר. נתתי לשמוליק את הזר. זר פרחים לשמוליק נתתי, רציתי שישמח לכבוד החג. זר פרחים ניחוח נרקיסים, ושמוליק הקיץ, שמוליק המיוחד. גם שהוא עייף, תמיד הוא מחייך אליי בכיף. שמוליק אוהב נרקיסים, הוא אוהב ללכת לביצה מאז שאנחנו קטנים. נפגוש צפרדעים, הוא היה אומר, נריח נרקיסים. והוא יכול היה לשבת לפחות שעה על קצה הביצה ולהתבונן בנרקיסים, ואני לא מגזים. שמוליק אוהב נרקיסים. ואני אוהב את שמוליק. אני אוהב גם נרקיסים, הם מקסימים וחותרים. בביצה הם נסיכים, הם נרקיסים. שמוליק שמח, ובין דיצה לדיצה אמר לי, בוא נלך אל הביצה. זר פרחים לשמוליק נתתי, לשמוליק המיוחד. רציתי שישמח לכבוד החג. כי אני אוהב אותו. קל לאהוב, כתבה ריקי זקן. כשאני אוהב זה קל, אני לא חושב בכלל. וכשאוהבים אותי זה משהו אחר. זה הופך את האהבה לדבר גדול יותר. וזה קל. כי כשאתה אוהב,
אוהבים אותך. ולא חושבים בכלל. חושך ואור, כתבה ריקי זקן. לפעמים אני מחפש את החושך, וכשאני מוצא אותו אני רץ מיד חוזר לאור. לפעמים אני תר את החושך, מתעייף, ישן ושב לאור. יש קסם בחושך, רק בחושך, באות הצלליות. ויש להן ריקוד מיוחד, הן רוקדות את ריקוד השקט לאט. והן צוחקות כאשר אתה נותן להן יד. לפעמים אני מחפש את החושך, וכשאני מוצא אותו אני רץ מיד אל האור. הקסמים של אילך ואפריים, כתבה ריקי זקן. אילך ואפריים הם זוג משמיים. הם אוהבים להיפגש אחת לשבוע באופן קבוע ולעשות קסמים. פוקוס, נעלם לו דבר. אברה כדברה, ואור הדיסקו מסתחרר. אוקוס פוקוס, והדבר חוזר. לילך ואפריים אוהבים קסמים, אוהבים אורות צבעוניים. אפריים שמח, ולילך מאושרת. משלבים ידיים, קדים קידה, ועוברים לקסם הבא. אוקוס פוקוס, נעלם לו דבר. אברה כדברה, ואור הדיסקו מסתחרר. אוקוס פוקוס, והדבר חוזר. חברה שיודעת לעוף, כתבה ריקי זקן. היום לא סיפרתי, כמעט ששכחתי. היום מאוד התרגשתי. היום חברה פגשתי, שיחקנו בבובות. שיחקנו בשתי אמאות. דמיינו את עצמנו במטוס למקום רחוק, ממריאות. והיא לא שוכחת אף פעם לשיר, והכל היא יודעת להסביר. אני שואלת והיא מגלה, איך זה כשאפים
וכיצד השיגה את הכנפיים שלה. איך ההרגשה שם בשמיים? איך ההרגשה כשאפים? עצמי עינייך, היא מבקשת, ובואי איתי. היום מאוד התרגשתי. היום חברה פגשתי. אני אוהבת אותה, שהיא יודעת לעוף. לפעמים אני כאן, מחכה שתשוב. תמיד היא חוזרת, לפעמים קצת אחרת. תמיד שמחה יותר, להיות איתה, לא אוותר. עונת אהבה, כתבה רקן זקן. כל עונה היא עונת אהבה, כל עונה חביבה, טובה ונעימה, כל עונה מתאימה. כל עונה היא עונת אהבה הטובה ביותר, לאהוב חבר. כל מזג אוויר הוא סביר, חמים או קריר. עונה באה וחולפת, ואהבה תמיד נשארת איתנה כל עונה. החתול של מאיה, כתבה ריקי זקן. מאיה סיפרה לזיו שיש לה חתול חדש, זיו סיפרה לרב. מאיה קיבלה חתול במתנה. רז סיפרה לדנה שיש למאיה חתול חדש ומיוחד, יפה במיוחד. דנה סיפרה ליובל שהחתול שיש למאיה הגיע מחוץ לארץ. ויובל סיפרה לטל שלמאיה יש חתול מטולטל. טל סיפרה שזה חתול סיאמי בכלל. מאיה הזמינה את כל החברות לבוא לראות את החתול החדש שלה. גור קטן, יאללה לני, יאללה לן. והוא בא לו לבד, הוא בחר בעצמו שהבית של מאיה יהיה ביתו. גמד הפעמונים, כתבה ריקי זקן.
לילה אחד זה קרה. רציתי בתוך חלום מתוק להיעלם, אך לא הצלחתי להירדם. פעמונים קטנים מנגנים, פעם באוזן שמאל, פעם באוזן ימין. פעמונים קטנים מנגנים, מניין פעמונים הלילה, מניין מגיעים. פעמונים נעימים, מי זה בא בניגון? פעמונים. והניגון ערב לאוזני, לאוזן שמאל, לאוזן ימין. הפעמונים קופצים, לא הצלחתי להירדם. לחשתי, היי מישה, איכן אתה? תצא. גלה מדוע באת, ומה אתה רוצה? אור קטן נדלק, לאפלת חדרי. מצאתי גמד, על הכתף שלי. הגמד מחזיק פעמונים ביד שמאל וביד ימין. הוא קופץ מכתף לכתף, זה נראה לי מעייף. היי גמד נחמד, עצור ביקשתי, כי פיהקתי, כן, עייפתי. והגמד הנחמד עצר, רק הפעמונים המשיכו לנגן. פעמוני באוזן שמאל ובאוזן ימין. ואת מה שקרה אחר כך אינני יכול לספר. הצטער מפני שהגיע הבוקר. אפשר גם אחרת, כתבה ריקי זקן. אלימות זו טעות, אלימות זה לא נעים, אלימות זה לא מתאים. אפשר אחרת, אפשר במילים. אפשר גם אחרת, אפשר בצלילים. אהבה זו התשובה. אהבה היא טובה. באה מחבקת, מלטפת. מילים טובות אומרת, בינינו מעופפת. אהבה זו התשובה, אהבה היא טובה. Thank you.